מבחני הזרעות. קמנו מעשר מיליוני הקורבנות, נושאים את זעקתם הגילומת, מצביעים לגבורתם ומבטיחים להיות מגן לעם היהודי ולארצו ישראל. של הסלקציה שהיו משרפות וביניהם עומדים מסדר של 200 מפקדים ולחומים של צה"ל נתן למעלה עם העוצמה הצבאית של מדינת ישראל. אז אתה מסתכל על הקיל היום הנורא שהיה למטה, אתה מסתכל לצד שני, אתה רואה את העוצמה שהעם הזה הגיע אליה ב-60 שנה, והמעבר הזה מתמצב ב-30 שניות שלו את ה-60 שנה מהעין הנורא למקום שאנחנו נמצאים בו.